פה אנחנו רואים חתיכת שיש צבועה בצבע אפור, ואנחנו נהפוך אותו לצבע לבן, אוקיי? שימו לב לשיש, שימו לב איזה יופי. פשוט נהפוך אותה לצבע לבן, כי השיש לא נראה יפה. ויצא לנו פלטה ממש לבנה, מבריקה, יפה וחדשה. בלי שבירות, כדי להחליף את השיש הזה סיפור, זה הקרמיקה, זה ארונות מטבח. אז באמת עכשיו אנחנו עכשיו היא בצבע אפור כזה, שימו לב לצבע, הגוונים לא נראים טוב. רבותיי, כן, אפשר היום לצבוע שיש ולהפוך שיש בצבע אפור, להפוך אותו לצבע לבן, לבן מבריק. ניתן לצבוע כל סוגי השיש בלי שום בעיה, בלי שום... וזה יוצא באמת מדהים, יפה, חדש, זה תחום חדש בעולם. לא כל אחד היום צובע שיש, לא כל אחד יודע לצבוע שיש. זה מעניין, זה מיוחד. אני חושב שזה, בוא נאמר, לצבוע היום שיש זה איזשהו... משהו חדש לעולם שלנו, לעולם של השיפוצים, לעולם של הטכנולוגיה. זה עידן חדש שאפשר היום לחפות שיש בקיורים, באמבטיות, בכל מיני אלמנטים, דברים שלא חשבנו על זה. היום עידן חדש, זאת אומרת, היום לצבוע דבר כזה יכול לענות בצבועות כמה מאות שקלים, שזה מחיר מכוחך, זול, מצחיק, מאשר לבוא ולהחליף את השיש, שזה אלפי שקלים, וכל הלוגיסטיקה מסביב, זה לא רק השיש עצמו, גם אם אני אביא לכם בחינה את השיש, צריך לפרק, זה אומר, צריך למצוא שיש שדומה ללקיור, בקיצור, לוגיסטיקה, לוגיסטיקה איומה, כן? הפתרון של הצביעה הוא פתרון מדהים, מדהים בתכליתו, מיוחד, שינוי ביקום, שינוי בתפיסת, תפיסת מנטליות, תפיסת עולם חדשה, שהיום אפשר לשדרג, לשפץ, על ידי חיפוי, באפוקסי, בצבע אפוקסי, ותשמעו, בוא נאמר שזה... טכנולוגיה חדשה זה סטארט-אפ, זה סטארט-אפ. כמו שהמציאו את הסמארטפון וכמו שהמציאו את כל הטכנולוגיה החדשה היום שאנחנו כל היום נתקלים בה, אז היום יש לנו טכנולוגיה חדשה, היום יש לנו סטארט-אפ חדש שאפשר היום לחפות ולצבוע שיש בכמה מאות שקלים לחדש. למבריק, ליפה, זה רבותיי, זה שינוי עולמי, והשינוי הזה של הצביעה, של השיש, הוא שינוי שהתחיל מפה, ממדינת ישראל, המוח היהודי, זה גאוניות יוצאת מן הכלל, אף אחד בעולם היום לא עושה את זה, ורבותיי, זה מדהים. אז אנחנו לא רק נדבר, אנחנו גם נוכיח שהסרטון הבא אתם תראו איך זה ייראה אחרי, ובהצלחה. תחכו לסרטון הבא של הצביעה. תודה. יופי. תראה איזה יופי. מדהים. עכשיו, אז הבנת מה עושה היציקה? כן. הבנת. בסוף לוקחים את החומר. סברק. שופכים אותו, ומפלצים אותו, ואז הוא מתיישב, הוא כמו אפוקסי, אתה יודע, כמו ברעיתים. תראה איזה עולם. עכשיו, ככל שהוא מתייבש, הוא מתחלק יותר, כי הוא מתפלס. זה צבע שמתפלס. זאת אומרת, ככל שהזמן עובר, הוא נמתח, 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 הוא מתחלק, הוא נהיה עוד יותר חלק. עד שהוא נהיה חלק, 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 חלק. שוב, זה לא עובר תנור, אם היה עובר תנור, אז היה ממיס אותו, היה ממש כמו בקרמיקה. אבל זה ממש לא רע, זה מצוין.
זה נראה טוב. עולם אחר, פשוט משהו אחר לגמרי. ברור, זה משנה את הטקסטורה של הכל. זה כבר נהפך להיות שיש אפוקסי. או פלטה אפוקסית נקרא לזה. זה הרבה יותר יפה, תראה איך זה מתמזג עם הארון. כן. שדרג את כל החדר, אמרתי. כן. זה שינה. עכשיו רואים את הקרמיקה. כן. לפני כן הקרמיקה הייתה נראית לא טוב, לא יודע למה, אין לזה הסבר. כאילו זה... אולי האישון של זה, המיושן של זה נתן כאילו הקרנה שהקרמיקה לא טובה. עכשיו רואים את החלל הכללי. גם פה תיקנת אותך. מצוין. יפה. יפה מאוד. תודה רבה, הרי. בכיף, אני מאוד מרוצה שאתה מרוצה. וזהו, אין לזה סוף. מה היתרון גם? שקרה משהו, הבאת אינסטלטור, או לא יודע, קרה, לא יודע, נפל משהו. החלפת שייש וקרה נזק, הלך השייש. נכון. פה אתה קורא לי. משפשף באזור הנקודתי, ממלא תיקון נקודתי, הלכתי, לא שמים לב. כאילו לא קרה כלום. שתי דקות של עבודה. זה היתרון. שלא שמים לב, אבל החומר הוא חזר. מומלץ לנקות עם אקונומיקה. עם, כמו צלחת, שקוט של הכלים, אתה יודע, הספוג הזה. של הכלים, 24 שעות לא לנגוע. אם אתה יכול אפילו 48 עוד יותר טוב. ובמשך עד 30 יום תנסה להגיד להם שלא יניחו על זה דברים כרגע. כי החומר הוא עבה, ואז השכבות הפנימיות נוקח לו זמן. בדיוק, נכון, הוא כמו שוקר. 30 יום הוא גומי. חזק, אבל הוא גומי קצת. אחרי 30 יום הוא נהיה ברזל. תיקח פטיש שזמין, אתה לא יכול לשבור אותו. אחלה, זו, גמור.